שלום, אני קובי שמש. יש ילדים שאין מי שיעזור להם בשיעורים בחשבון או שילחש להם לילה טוב לפני השינה. נכון, הוא לא קובי שמש, אני קובי שמש. אבל הייתי רוצה שתשמעו גם אותי. בישראל חיים אלפי ילדים שהורחקו מהבית וגרים בפנימיות. ילדים בסיכוי, המועצה לילד החוסה נותנת להם סיכוי לעתיד טוב יותר. ועכשיו גם אתם יכולים. שלחו ב-SMS את המספר 10 ל-2111. שלום, אני אנה פרידמן. יש ילדים שאין מי שיעזור להם להכין שיעורים בחשבון או שילחש להם לילה טוב לפני השינה. נכון, הוא לא אנה פרידמן, אני אנה פרידמן, אבל הייתי רוצה שתשמעו גם אותי. בישראל חיים אלפי ילדים שהורחקו מהבית וגרים בפנימיות. ילדים בסיכוי, המועצה לילד החוסה נותנת להם סיכוי לעתיד טוב יותר. ועכשיו גם אתם יכולים. שלחו ב-SMS את המספר 10 ל-2111.